זה שאנשים אומרים אנחנו לא נשרת בצבא של מדינה לא דמוקרטית, זה דבר שאי אפשר אלא להבין אותו. זה לא סרבנות. זה, אבל כל עוד מדינת ישראל דמוקרטית, כולנו נשרת בצבאה וכולנו נעשה את כל מה שצריך, כי אזרחים צריכים למלא את חובותיהם. אני מתנגד להדבקה של המילה סרבנות לאמירה שהיא בעיניי מובנת מאליה. שחר גליג, עלי צה"ל.